אני רוצה לעשות לכם היכרות עם האתר של הקניון Mall to Us, שהוא ייחודי בעולם כי הוא מוכר קודם כל יד ראשונה מיצרן ויבואן, מחיר בלק פריידי כל השנה. הקניון מוכר הכל בדולרים, אבל יש פה אפשרות לתרגם את הדולר לשפות האלה, וכולל ישראל, לשקלים, כדי שתדעו מה אתם משלמים. לקניון הזה יש משהו שאין באף קניון בעולם, יש מוצרים חינם. אז בוא נראה איזה מוצרים חינם. נלך לקטגוריות, נפתח ונעבור. הנה למשל את זה. קיבלתם ספרים דיגיטליים בחינם. כל המקומות האלה בחינם, אתם יכולים להוריד מיליוני ספרים, כולל ספרים בעברית. נמשיך הלאה ונראה. את כל הקטגוריות של החינם. יש לכם ספרים, יש לכם תרומה, ויש לכם טיפים, ויש לכם סרטונים של ביקורת לקוח סמוי, ויש לכם ספרים שלי. גם ליווי חינם להקמת נקודת מפגש למיזם של מעגלים חברתיים. מי נותן לכם חינם היום? כן, נכון, לכו לעזריאלי ובפורים, יהיה לכם קוסם ברחבה ותקבלו חינם. אבל זהו, רק לילדים. ומה עם הבוגרים? אז האתר הזה עובד מאוד יפה. מה שעוד ייחודי בו, שלכל מוצר, בואו נלך למוצרים, בואו נלך ל... אביאל ויצמן, ניכנס למוצר ונקבל מיד סרטון וידאו. כן, אז רבותיי, יש סרטוני וידאו לכל מוצר, או ש... או, יש פה תקלה, אני צריך לתקן אותה. נמשיך הלאה. אז אני אתקן את זה. יש פה את ההכרזה על וירטואל ריאליטי. ואז אתם מקבלים פה את הדוגמה בווירטואל ריאליטי שיהיה בקניון האחר שעוד מעט אני אעשה עליו סרט. 360 מעלות לכל מוצר. זהו.